הדתיים לא יאהבו את התוצאה. החוקרים מצאו כי ככל שהאינטליגנציה שלך נמוכה יותר, כך גבוה הסיכוי שתהיה דתי. ירון ידן הוא יושב ראש ארגון לשחרור מהדת וקידום הנאורות. אני מבין, ירון, שאתה הזמנת את המחקר הזה. לגמרי. אנחנו בעצם ארגון שמתעסק עם ציבור דתי מאמין. ארגון מיסיונרי שנועד להחזיר חרדים בשאלה. ארגון שרוצה לקדם את הנאורות, ומבין שמה שחוסם את הנאורות זאת התפיסה הדתית האמונית. שאתה בא ממנה. שאני בא ממנה, אני בעצם עברתי את התהליך. שאני הייתי מאמין. בוא נגיד זה, חזרת בתשובה, חזרתי בתשובה. היית ראש כולל ואחר כך חזרת בשאלה. הייתי ראש כולל, ההתמחות שלי פסקי הלכה, והתהליך מתחיל בדיסוננס. כאשר אדם מתחיל לחשוב על האמונה, יש לו מודעות על האמונתו, פתאום אני כפוסק הלכה מוצא סתירות בין המציאות העובדתית לאמונה שהייתה לי. עכשיו, איך אני פותר? זה קיים מימים ימימה, מה שנקרא. שאלה איך אתה מתמודד עם זה. ופה באה האינטליגנציה והמחקר הזה מאשש את זה. ברגע... שמה, אתה באמת חושב כך שאדם דתי הוא פחות אינטליגנט בהגדרה? או שרוב במסה. במסה? כן. במסה, זאת אומרת, הוא לא פיתח את התמונה בו גנטית. אז צריך פיתוח, חשיבה ביקורתית זה פיתוח. המחקרים האלה הוכיחו, נותנים נתונים שכ-70% מהמדענים הגדולים בעולם הם חילוניים ולא דתיים, אבל יש 30% שהם דתיים. אז איך יכול להיות זאת אומרת, ניתן להיות גם דתי וגם אינטליגנט. כן, זה מרתק. אגב, אני נפגשתי עם פרופסור ישעיהו ליבוביץ' שהוא אחד כזה. בדיוק. הוא אתאיסט שעובד אלוהים. הוא אתאיסט, אתה אומר? הוא אתאיסט לגמרי, נפגשתי איתו באופן אישי. הוא לא אמר לך שהוא אתאיסט. אני יודע מה הוא אמר לי. הוא אתאיסט שעובד את אלוהים. ככה הוא מגדיר את עצמו. עכשיו, בפרקטיקה, במחקר גם מדבר על זה. טוב, לא חשוב, אבל ככה שהוא עובד אלוהים. הוא אומר, אלוהים לא רלוונטי. הוא אומר את זה. אלוהים לא רלוונטי. עכשיו, פרופסור ליבוביץ' הוא דוגמה טובה למחקר, כי הם אומרים שיש דתיים שלא באמונה שלהם מאמינים באלוהים, אלא רק בפרקטיקה. וזה שונה. ברגע שאדם מאמין שיש ישות חיצונית, איזו הזיה יושבת במרומים, שמצווה אותו חוקים, אז הוא מאבד את החשיבה. אם ניכנס למוקש הזה של אמונה ורגש והדברים האלה, ההבחנות הן בנאליות ושום לא נתקדם. אבל אנחנו הרי בכל זאת מוצאים מדענים מאמינים באלוהים, מוצאים מדענים נפלאים בכל התחומים בארץ. פה בארץ אני מדבר בישראל. עד הופעת תנועת הנאורות וההשכלה והחילון, נגיד עד המאה ה-17 לפי מה שאתה אומר, לא היה בן אדם אינטליגנט בעולם, כי כולם האמינו. לא, כי התהליך גם אני עברתי 6 שנים של תהליך לאתאיזם. היות ואמונה זה מתחום הנפש, אתה עובר תהליך וגם האנושות עברה תהליך. הרי מהפכה המדעית, אחר כך באה תנועת ההשכלה, ואתה רואה שרוב המדינות שהמהפכה המדעית נקלטה שם, התנועת ההשכלה נקלטה, אלו מדינות מפותחות. לא צריך את המחקרים. תראה, אני מוכן לקבל את המחקר הזה אולי לגבי כל דת, לא לגבי היהדות. לא, אני אומר לך למה. לכל דת, זה ברור. כי ברגע שיש דת, כמו היהדות, שבה המעשה הדתי העליון, המעשה הדתי העליון הוא לימוד התורה, הוא העיסוק האינטלקטואלי, הוא הפעלת המוח. ברגע שזה הדבר הזה, המחקר הזה יכול לחול אולי על דתות אחרות, שבהן המעשה הדתי העליון, שבהן הפרקטיקה הדתית היא אחרת. ברגע שיש לך דת כמו היהדות, אז זה פשוט לא עובד, הרי ביהדות להפך. יצא לי בזמנו, אתה יודע, לעקוב אחרי קבוצה של קוריאנים שהגיעו לישראל, כדי לברר למה כל כך הרבה יהודים זכו בפרס נובל. והתפיסה שלהם הייתה שבעם היהודי נעשה משהו שהוא דומה להשבחת גזע, כלומר, מרוב העניין הזה של העיסוק התורני והלימוד והדבר המרכזי הזה. לכן אני אומר לך, זה יכול לתפוס על דתות אחרות, אני לא רואה איך זה תופס על היהדות. יש פה לימוד התורה הוא לימוד של אוסר חשיבה ביקורתית. יש בו תחום, יש בו חומה, הנה אני עכשיו מסביר. יש לו חומה בצורה, שרק בתוך החומה מותר לך לשאול ולענות. אבל אסור לך לפרוץ את החומה. אסור להגיד שמה התורה בדה אותה משה. האומר, משה בדה את התורה, ולא אלוהים אמר לו, הרי הוא אפיקורס ואין לו חלק לעולם הבא. זאת אומרת, הלימוד מוגבל. לא נותנים לך פתיחות למחשבה. היא מוגבלת. נכון שבתוך המסגרת אתה חושב, אבל היא מוגבלת, והיא מוגבלת מאוד, מאוד, מאוד. ועובדה, שאני כאשר גיליתי את הסתירות, לא גיליתי לאף אחד.
למה? כי החומה הזאת מאיימת. היא אומרת לך, דיר בלק, אם אתה תחשוב ותבקר את הדת שלנו, כולל הדת היהודית. עכשיו, כאשר האדם הוא בעצם נותן לה דרור, חופש, לתבונה שלו, נותן דרור וחופש לתשוקות שלו הרגשיות, פה הקדמה מגיעה. ככל שצורת משטר נותנת חופש למחשבה ולערכים ולמוסר, אלו המדינות המתקדמות. אנחנו חייבים לסיים פה, הרי אפשר לדבר על זה כל כך הרבה, אנחנו גם לא פתחנו בדיון בנושאים האלה, זה דיון שמתקיים כל הזמן. אנחנו נצא להפסקה לפני שמשמיים יענישו אותנו.